שלום דוד. אנחנו נמצאים בשדמה ובערב נפלא הזאת, מה אנחנו עושים פה? אני גם אומר שלום לסשה ולכל החברים. אנחנו פה בשדמה. שדמה זה בין ירושלים, בין החומה לתקוע על הציר של גוש עציון מזרח. עכשיו לפני שנה שמענו, אתה שומע אותי? לפני שנה שמענו שכל האזור הזה אמורים להעביר את זה לערבים. האזור הזה, כל הגבעה הזאת היא נקראת שדמה. פעם היה פה מחנה צבאי. המקום הוא מאוד אסטרטגי, אתה אחר כך יכול לצלם. אני צילמתי, כן, אני עליתי, נכון מאוד. מקום מאוד אסטרטגי, אבל זה לא הסיבה שאנחנו התחלנו להיאבק. אסטרטגי או לא אסטרטגי, המקום הזה הוא ארץ ישראל. הוא שייך לנו. זה תחת שליטה ישראלית, ואחרי גוש קטיף אנחנו, מי שעוד לא הבין, היום מבין שלמסור חלקים מארץ ישראל לאויב הערבי, זה לא מביא שלום, זה לא מביא חוזק, אלא רק חולשה, קסמים, והם רוצים בשיטת הסלאמי לקחת מאיתנו עוד ועוד ועוד, עד שהם יוכלו חלילה לחסל את המדינה שלנו. אחרי גוש קטיף אמרנו, אנחנו כבר לא נהיה נחמדים, כבר לא נהיה חמודים, אנחנו צריכים להיאבק על כל מקום. המקום הזה רוצים הערבים לקחת, באנו, הקמנו את הוועד בנשים ירוק, הקמנו ביחד עם עוד אנשים פעילים באזור, מקריית ארבע, חברון, קצובר ועוד הרבה אחרים, הקמנו את הוועד למען שדמה יהודית. ובמשך שנה אנחנו עולים פה כל שבוע, ואתם יודעים, הערבים אומרים שהם רוצים לבנות פה בית חולים. נכון, אפילו ראיתי בניות בתמונות ששלחת. כן, והם גם בונים איזשהו פארק לילדים. הם משתמשים בטענה הומניטרית כדי לגזול ולגנוב מאיתנו אדמות ארץ ישראל. אמרנו, אנחנו רוצים להקים פה מרכז תרבות רוחני, חינוכי ללימודי ארץ ישראל. וזה כבר שנה שאנחנו מקיימים פה כל יום שישי קונצרטים, שיעורים, הרצאות, פאנלים של כל מיני שיחות. ואנחנו היום באירוע היסטורי. היום אנחנו מוסיפים עוד יום. אם עד היום זה היה רק יום שישי, היום אנחנו מתחילים סמינר של 4 שבועות, חמישי קראנו לזה, ימי חמישי ושישי, שאנחנו נעלה כאן לשדמה, נראה עוד מה קורה הלילה. אנחנו הרי הבאנו הרבה ציוד, אנחנו מקווים שלא נצטרך להוריד את הציוד, ונוכל אולי להישאר פה ולישון לילה, זה גם יהיה ניצחון אחד קטן. כן. כל הדברים האלה זה לאחז באדמת ארץ ישראל עוד ועוד, ולהראות קודם כל כלפי שמיים וכלפי העולם, זו הארץ שלנו. והיום אתה מצלם אותנו אחרי שקיימו פה תפילת מנחה עם ספר תורה, זה היה מאוד מרגש. מחכים לעוד מרצה, היום זה יום צום. היום צום הוא 17 בתמוז. 17 בתמוז אנחנו מציימים את היום בו הרומאים הפקיעו את חומות ירושלים, שזה, ושלושה שבועות אחר כך הרסו את חורבן, את בית המקדש. עכשיו האויב באירופה, אובמה והאיחוד האירופי והאום שוב רוצה לעשות כמו הרומאים. רוצה להפקיע את חומות ירושלים כדי להחריב פה, לעשות פה חורבן. אנחנו צריכים ללמוד איך הם רוצים לעשות את זה. עכשיו אין צבא רומי בחוץ שמחכה לנו כמו שהיה פעם. היום הם עושים את זה בשיטה אחרת. והשיטה היום היא להגיד שאסור לנו לבנות ולחיות ולגדול בארץ ישראל. אז כדי לפרוץ את זה, אנחנו עכשיו צריכים להתנחל בכל מקום בארץ ישראל, לא לפחד להגיד שזה הארץ שלנו, ארץ ישראל שייכת ליהודים, רק ליהודים, ולבוא לשדמה, ולבוא לחומש, ולבוא לכל מקום, ולהגיד לעולם, זה הארץ שלנו, אנחנו כאן לנצח נצחים. תודה.